שלום, שלום לכם, זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו, שלום ארי גלר. שלום יערה, צהריים טובים. טוב, צריך להגיד שהיה פה יום של סיעות, תכף נדבר, גם יאיר לפיד בנאום מאוד מעניין, לצד חבריו, בוגי ושלח, שכבר מחפשים את דרכם החוצה, ככל הנראה, לכאורה. גנץ מדבר שוב על תקציב ועל החיסונים, תוקף את ראש הממשלה, וגם נתניהו מתייחס לאירוע הגדול אתמול בוועדה לבחירת שופטים. יהיה פה מאוד מעניין, תכף יהיה איתנו גם פרשן פוליטי, נדבר על הכל. תובנה שלך? אנחנו הולכים ומתכנסים לקראת ה-23, והרח השבחה שעכשיו הוא ככה מתחיל לרתוח, ילך ויגבר עד לתאריך, בין אם זה יהיה, בין אם, אתה יודעת, יסתיים בשולם, ובין אם יסתיים בברוגז, הרח השבחה שרק ילך ויעלה. טוב, אז פתיח ונתחיל. טוב, ראש הממשלה עבר לידינו. כן, טוב, כבר... בסדר, נכנס ללשכה. קצת... טוב. שלום ליובל קרני, ידיעות אחרונות. שלום, צהריים טובים. מה נשמע? בסדר גמור. היה פה יום מעניין בכנסת. תראי, אחרי נפילת המתח של יום רביעי, זאת אומרת, אחרי יום רביעי הייתה איזושהי נפילת מתח, צריך לומר, את יודעת, כאילו, הולכים איזשהו בחירות. היה מעניין, אם כי הרבה יותר רגוע ממה שחשבתי, יש ישיבות סיעה שזה סוג של רוטינה, כל אחד בעצם חוזר על המסרים שלו, ראינו היום את חילופי האשמות בין נתניהו לבני גנץ בנושא החיסונים. אני מאמר, אגב, שאם יהיו בחירות, אנחנו רואים את בנימין נתניהו ואת בני גנץ עם המזרקים הולכים לחסן אנשים בקופת החולים, זאת אומרת, אין לי ספק שזה יהיה חלק מקמפיין הבחירות. זה לא מסוכן ללכת לבחירות שאנחנו יודעים שהסגר יבוא? כלומר, איך הם יניגו פה סגר אם באמת הם אנחנו בתקופת בחירות? הוא יגיד שזה פוליטי והוא יגיד שזה פוליטי. קודם כל, צריך לומר ביושר, הכל יהיה פוליטי. גם הקורונה וגם החיסונים וגם הטיפול בקורונה, הכל יהיה פוליטי. וזו בעצם הטרגדיה שלנו שאנחנו הולכים לבחירות, אבל את יודעת, אפשר להאשים... קודם כל נתחיל להאשים את ראש הממשלה בעניין תקציב. אתה התחלת... לא, סליחה, רגע. פחות אתה מוצרים, יובל. אבל אני אגיד את הדברים שלי כמו שהם. ברור. יאללה, ידיעות אחרונות כולה הוביל ערוץ 20. לא, אבל גם... אין תקן השופט. אבל גם אצלנו, אגב, בידיעות אחרונות תשמע דעות לכאן ולכאן, אבל אני רק אומר... הייתי בדיקת עובדות אצלכם, אז אני... לא, בסדר, הכל בסדר. אנחנו עושים בדיקות עובדות, עשינו בדיקת עובדות גם לאמיר פרץ ביום שישי עם הקו על הנשיאות. אבל בואו, לא נעשה עכשיו ביקורת התקשורת. אני אומר שבסוף זה באמת עניין סיפור אחד, עניין של תקציב. תקציב של ראש ממשלה שמסרב לאשר תקציב דו-שנתי. עכשיו, מה גנץ עושה בזה ואיך הוא משתמש בזה והאם הוא הולך בצורה חכמה לתהום של הבחירות ואם זה מוצדק או לא, זה כבר דיון אחר. זה באמת התקציב או שהכל זה סיפור של הרוטציה? תראי, אז נכון שאי אפשר לבוא ולהגיד שברגע שגנץ הבין שלא תהיה פה רוטציה, אגב, וזה גם זאת בעצם פה אחריות של ראש הממשלה, כי הכל נגזרת של אחד של השני, זאת אומרת... אם אני אומרת לך שכחול לבן הפרו ראשונים את ההסכם שהם הלכו והצבעו על חוק ההמרה, ואם אנחנו מדברים על העניין של הוועדה למינוי בכירים, כל זה אתה אומר לי, אתה שם בצד? לא, אני לא שם בצד, יש פה שני שחקנים. עדיין יש אחריות מסוימת, אחריות גדולה יותר למי שבעצם הוא ראש הממשלה. אגב, זה בכל דבר ועניין, לאו דווקא בגלל העימות הזה עכשיו בין נתניהו לבין בני גנץ. אם מישהו רוצה להתעלם, או נוח לו להתעלם מזה, בסדר, אני לא מתווכח. זה לא להתעלם, זה להגיד 50-50. אני לא אומר 50-50. לא, אני לא אומר 50-50. תשמעו, זה קצת בסוף שיח המקצוענים על מי אשם בתוך הסיפור הזה, ונראה לי שכאילו זה קצת פחות מעניין, לפחות אותי. ואני רוצה להבין קצת, בואו נדבר על כחול לבן. אנחנו יודעים יש לנו את הדדליין ב-23 לחודש, יש המפלגה, יש אנשים שלוחשים על האוזן של גנץ מצד אחד, מצד שני. מה האפשרויות שעומדות לבני גנץ, ואיך חלוקת הכוחות שם מתייצבת סביב האירוע הזה? תראו, דווקא מעניין ומפתיע לשמוע שדווקא השיח הפנימי בתוך כחול לבן הוא שיח יותר מיליטנטי ממה שמוביל בני גנץ. לכאורה היינו יכולים לבוא ולהגיד, רגע, הח"כים האלה, רובם יסיימו את הבחירות הבאות כנראה מהבית, יצפו בנו מהבית, הם לא יחזרו להיות... חלק מחברי הכנסת של כחול לבן, אם תהיה כחול לבן ואיך תהיה כחול לבן, זה סימני שאלה שעדיין אין לנו תשובות. אבל דווקא השיח, וגם שאלתי את אחד מהאנשים שהתחיל את הקריירה הפוליטית שלו, בעצם כל סיעת כחול לבן התחילה את הקריירה הפוליטית שלה בכנסות האחרונות והקצרות שהיו,
הם אומרים, אנחנו לא באנו בשביל הפוליטיקה, אנחנו יש לנו עבודה, יש לנו מקצוע, באנו לפה כי בני גנץ קרא לנו. אתה שומע גם סוג של איזושהי השלמה עם, עם המצב הזה. עכשיו, לגבי האופציות, אני מעריך שבסוף המטרה של בני גנץ, כל הסיפור הזה של החוק לפיזור הכנסת הוא קצת קשקוש, זה ספין שנועד להראות שבני גנץ לוקח את המושכות כדי להוביל. בסוף האינטרס שלו זה לחכות ל-23 בדצמבר משתי סיבות. א', כי האשמה נופלת על נתניהו לשיטתו, עזבו אותי כרגע, ובית, התאריך הוא תאריך של 23 במרץ, תאריך הבחירות, לא יהיה את כל, לא יהיה את כל האימות הזה סביב תאריך הבחירות, נתניהו יוצא מאוחר יותר, גנץ יוצא מוקדם יותר, החיסונים באמצע, כל הדילמה הזאת תימנע מאיתנו, ולכן כרגע כחול לבן, האינטרס שלה, למרות המשחקים עכשיו שנראה בוועדת הכנסת, היא לחכות ל-23 בדצמבר. כדי שזה ייפול לנתניהו. עכשיו, בתוך כחול לבן, כן מדברים על כך שיש את, לא יודע, מחנה ניסנקורן, והאנשים היותר מיליטנטים, ויש את חילי טרופר, ומרב כהן, ועוד כאלה אנשים שקרובים לגנץ. מה קורה שם בין הקבוצות האלה? מה החלוקה, ומי יותר משפיע? תראו, יש, תראו, אבי ניסנקורן וגבי אשכנזי הובילו קו הרבה יותר מיליטנטי, עוד קודם לכן. אני שמעתי את אחד מהם אומר, היינו גם צריכים לפרק את זה קודם. אז השיח הזה של אסף זמיר ושל יזהר שי ושל ניסן קורן ושל אפילו אורית פרקש הכהן, גם אשכנזי, אשכנזי לא מדבר, אבל אשכנזי עלה לו עד לפה הסיפור הזה, הם הובילו את השיח, את השיח היותר קיצוני. צריך לומר שבני גנץ, למרות הדברים שהוא אמר בתקשורת והרעיונות שהוא נתן, כולל אותו רעיון פאודה שאני פרסמתי איתו, נכון, בעצם שפתח את הפאודה. אז דווקא בני גנץ, עם הרעיון בעצם אולי חסר תקדים בסגנון שלו ובהתבטאויות שלו ובמונחים שהוא השתמש, דווקא הוא היה הגורם היותר ממלכתי וממתן בתוך כחול לבן. אמרו לו הרבה מאוד אנשים בפנים, נתניהו עובד עליך, לא יצא מזה שום דבר טוב. תדע לנסות, הם אומרים, נפלנו כבר, זאת אומרת, אנחנו מדממים, לפחות ניפול על החרב. אבל מה, ואין, הצד הפחות מיליטנטי לא מדבר על כך שאולי כן צריך להגיע להבנות, להסכמות? יש גם אנשים, יש גם אנשים... מה אנחנו יודעים עליהם קצת? יש גם אנשים בתוך כחול לבן, שהם אומרים, תשמעו, בסוף יכולה להיות איזושהי קונסטלציה, שבני גנץ בסוף יקבל את הרוטציה, בגלל, עוד פעם, איזשהו אירוע שלא בהכרח אנחנו יכולים לצפות אותו עכשיו, והוא יכול לקרות. הרבה פעמים בפוליטיקה יש ככה, מה שנקרא, הזדמנויות, מצבים, מצבים. זה קרה להרבה מאוד פוליטיקאים שהגיעו למקומות מסוימים, או לתפקידים, או לתפקידים מסוימים. לא, עזוב, אני לא רוצה להתעסק בזה, אני לא כתב צבאי, אני לא מכיר, לא יודע. אבל אני אומר, יש קונסטלציות שיכולות להוביל אותך למקום מסוים שלא חשבת שתגיע. ויש אנשים שבכחול לבן אומרים לו, רגע, אבל ממילא כבר הכל אבוד וגמור. ואז לפחות, אם יש איזשהו פתח קטן, שנתניהו כן יאשר את התקציב של 21 בהמשך ינואר, פברואר, עד סוף מרץ 21, ולכן יש אולי סיכוי שבכל זאת תקבל את הרוטציה, שווה להישאר, כי ממילא אם אנחנו הולכים בבחירות, לא נצא מהן טוב יותר ממה שנכנסנו לממשלה הזאת. כן. אנחנו יודעים שיש שליחים עדיין בין הצדדים, כלומר זה לא... אני האמת לא יודע. אם אתם יודעים מה זה, בא לכם לגלות לי, כן, אני לא יודע שיש, אני לא יודע שיש שליחים, אני שומע ברמת, קודם כל אני שומע הרבה ספינים. כן. שזה כל מיני שלח לחמך כזה, או סוג של בלוני ניסוי, שזה כבר אפשר לזהות את זה לפי האנשים שאנחנו כבר מכירים אותם, את הניסיונות האלה, כן, לשוות איזשהו מסע ומתן בין הצדדים. אני לא מכיר מסע ומתן. אפילו אתמול, האורחים שלי בדסק היו מאוד חשדנים לגבי הפגישה של בני גנץ וישראל כץ. אמרו, בטח אולי עושים משהו, מגיעים למשהו. ואחרי הפגישה מאוד לחצתי כדי לבדוק, וגם דיברתי עם אנשים מסביב שדיברו עם גנץ ועם ישראל כהן, אמרו, כלום, אחד שמע, אחד הקשיב, ובזו הסתיימה הפגישה. קורקטי. עכשיו תראו, אם יקרה משהו ברגע האחרון, כמו שקרה לנו ב-2008, או 2008 נדמה לי, עם שאול מופז, כן. שאמצע הלילה פתאום קמה ממשלה, לא יודע, אבל הנה מאחוריכם ישראל כץ, אולי הוא יכול לספר לנו מה... הנה, יאללה. שלום לך ישראל כץ. פחות... הוא חייך, הוא חייך. ראינו שהוא חייך. טוב, אנחנו רוצים לראות את הדברים של גנץ היום בישיבת סיעה, ואחרי זה נתייחס. בסדר? בסדר מבחינתך? בוא נראה את גנץ. אזרחי ישראל צריכים לדעת שאנחנו נמצאים במלחמה בכמה זירות במקביל. מלחמה בקורונה, מלחמה בשמירה לביטחון בכל אחת מהזירות הפעולה שלנו, וכן, שמירה גם מפני, שמירה על טובת האזרחים, גם מפני פוליטיקה לא ראויה, שמעדיפה הישרדות אישית מאשר תקציב לקשישים,
לנכים, למשרדים ולרשויות המקומיות. בהיעדר תקציב, ראש הממשלה ימשיך להוביל אותנו לבחירות יקרות רק משום שיקולי גמישות אישיים. עד שהכנסת תתפזר, נמשיך להוביל בכחול לבן הצעות חוק שאנחנו מאמינים שיעשו טוב לציבור במדינת ישראל. חוק השוויון שיבטיח שכל האזרחים שווים בפני המדינה, בין שהם יהודים, דרוזים או ערבים. נמשיך לקדם את חוק הפונדקאות ונעשה הכל כדי להשלים את התהליך והחוק שיסייע לאלפי זוגות צעירים שאילה קדמה, שביטלו את החתונות שלהם כתוצאה מהקורונה ולא קיבלו החזר כספי בחזרה. טוב, גנץ תוקף תקציב, תקציב, אני חייב לשאול אותך, כי דיברנו על זה בהתחלה. זה באמת עניין של תקציב? הרי אם היה פה רוטציה, לא היינו שומעים על התקציב כלום. תראי, יכול להיות, בואי, אנחנו הרי יודעים שכל אחד בסוף יש לו את האינטרסים. נכון, אבל תראי, גנץ צריך לומר, באיזשהו מקום מתקפל, פעם אחת מעניין התקציב, באוגוסט האחרון. כן, עד אוגוסט היה, נכון, פשרת האוזר, נתניהו היה צריך לאשר תקציב 2021 כבר אז, הייתה אותה פשרת האוזר שדחתה את זה ב-100 ימים, ולכן הוא לא רוצה, הוא חושב שלא יהיה נכון להתפשר או לוותר או להתקפל פעם נוספת בעניין התקציב. הוא אומר, אם נתניהו לא ישר אז ולא ישר עכשיו, אז גם לא ישר פעם הבאה. יכול להיות שמבחינתו הוא צודק, פוליטית יכול להיות שהוא צודק. להגיד לך שאת יודעת שזה המסע החכם? לא יודע אם זה המסע החכם. הוא יכול להרשות. הוא צודק, אבל לא בטוח שזה המסע החכם. אני לא יודעת, היועצים הפוליטיים, אני חושבת שאת הנרטיב של התקציב הם כבר צריכים להחליף, אבל זה... הוא יכול להרשות לעצמו? לחזור בו, להתיישר על תקציב חד שנתי? אני... תרחיש כזה? אני לא מאמין. אני לפני 3 שבועות, וגנץ חטף הרבה ביקורת, גם תקשורתית, גם פוליטית, גם ציבורית, על זה שהוא מתקפל וכולי וכולי, ונתניהו עושה בעצם מה שהוא רוצה. אני פרסמתי איזשהו מאמר שקראתי לו הולך עד הסוף. קצת הייתי סקפטי לגבי התזה שלי, אבל לדעתי זה מה שקורה. זאת אומרת שגנץ כרגע סוג של באמת הולך עד הסוף. כי מה? כי הוא לא יכול לחזור לבית. הוא לא יכול, הוא כבר לא יכול לחזור בו, זה כבר, הוא עבר את ה... הוא כבר עבר את הרוביקון, ובעניין הזה הוא יכול לחזור אחורה. אני יכול גם להבין אותו שוב. יש בזה אימור מאוד גדול, אם בכלל, יכול להיות שהוא באמת הולך להתרסק לחלוטין, אבל הוא לפחות יבוא ויגיד, אני זה שהובלתי את הצעד האחרון במשבר הזה. כדי לחזור לבית בשלום. שאלה איזה בית? אפילו לבית, לשתות קפה בצהריים עם החברים הרלוונטיים. אוקיי. ניסנקורן, דברים שהוא אומר לך, נכון, בסוף השבוע אני לא טועה. כן. הוא גם מדבר על גנץ, אתה יודע, הוא אומר, הוא כרגע מנהיג כחול לבן, אבל נגיע לבחירות ונראה. זה לא נראה קצת מוזרה? כן, הוא אמר, שאלתי אותו האם ליאיר לפיד יכול להיות, לא, שאלתי אותו אחרת, אמרתי לו, אחרי 3 מערכות בחירות שבני גנץ הוביל ולא הצליח להביא שלטון, אולי זה המקום לתת את הקרדיט ליאיר לפיד כמי שיוביל את הגוש. אז הוא אמר, בני גנץ כרגע הוא מנהיג כחול לבן, לגבי המשך נראה, או בוא נראה, נכון. או יום יבוא. אז קראתי קורות, יש... כן, אבל טוב. זה היה מאוד מוזר. את לא מפספסת. לא, אני רוצה לשמוע את יובל, כי זה באמת מוזר, האמירה הזו. היא מוזרה. זה כמו סמוטריץ' ששואלים אותו בסוף השבוע האם תלך עם בנט, ככל הנראה שכן. לא, אז אני רוצה להציע לך... רגע, אני רוצה לשמוע את יובל בעניין הזה. אז רגע, אז אני אגיד לך מה, תראי, קודם כל אני חושב שניסנקורן הוא לא הפוליטיקאי הקלאסי, הוא לא זה שיודע בדיוק לבחון... יש לי הברייק. לא, אני אומר לך, היו לו... מהמאומנים בכחול לבן. כן, הוא חזק מאוד בכחול לבן, הוא משפיע מאוד בכחול לבן. והוא גם דורס את הליכוד. זה אולי לזכותו יאמר מבחינתו כמובן. השנות שלי, כן? כן, יכול להיות שמבחינתו הוא אומר על הכיפק, אני עושה את העבודה, מה שלא עשו אחרים ממני. אבל נכון שיכול להיות שהוא בא ביושר ואומר, כרגע בני גנץ הוא מנהיג כחול לבן, הוא המועמד שלנו, מה יהיה בבחירות? אגב, כמו שיאיר לפיד מדבר עליי. טוב, אני לא קורא את האמירה הזאת של ניסנקורן, אוקיי, אני כבר אומרת לך. מצלצל לא טוב. דווקא בהקשר הזה, האם ניסנקורן במהלכים שלו, כל מה שאנחנו רואים שהוא עושה לאחרונה, והוא כנראה הקילר של כחול לבן, לא רוכש מעמד... זה מחמיא לו אגב. לחלוטין. אבל האם הוא לא רוכש מעמד גבוה יותר משל גבי אשכנזי, משל... אולי אפילו משל גנץ במובנים מסוימים, אבל נגיד שנוציא את גנץ מהמשוואה, משל כל השחקנים האחרים. תראו, אני דיברתי עם אחד האנשים ככה היותר קרובים לניסנקורן בשבועות האחרונים, כי זיהיתי את ההתבלטות שלו, של ניסנקורן ביחס לכל מה שקורה בכחול לבן. הוא באמת היה, באמת הוביל, והיה לו צוואר כוח פוליטי די גדול, ושאלתי אותו, האם נכונה הטענה
שניסן גורן בעצם פועל כדי לרשת את בני גנץ, כדי לעמוד בראשות כחול לבן, אפילו אולי כדי לחבור למפלגה אחרת ולהתמודד. הוא אומר לי, תקשיב, ניסן גורן הוא אדם מדהים, הוא מעולה, אבל הוא לא בכיר בחטא. הוא לא יכול להיבחר ולא יכול לעמוד בראשות מפלגה, הוא לא הקנדידט להוביל היום איזשהו גוש או איזושהי מפלגה, ולכן בעניין הזה... אבל הוא הקנדידט לבשל את המפלגה הפוטנציאלית. יכול להיות, השאלה מי יעמוד בראשה. אני מטילה ספק בדברים האלה. שמה? שניסן קורן הוא לא הבכיר עם חטא. זה מה שאומרים אנשיו, הם אומרים אין לו את זה. אני מבינה שזה אנשיו, אבל המהלכים שהוא עושה כרגע מרגיש שזה מהלכים של ראשות מפלגה. אני, אם את שואלת את הערכתי, וניפגש עוד, לא יודע, חודש, חודשיים, ניסן קורן לא יעמוד בראשות מפלגה בבחירות הבאות. גם לא בעבודה? גם לא בעבודה. אין, איזה עבודה? אין עבודה. טוב, בוא נראה את הדברים של נתניהו בישיבת סיעה. הוא דבר דווקא גם על מה שקרה אתמול בוועדת... ועדה למינוי שופטים. למינוי שופטים, שזה בכלל, מבחינתי, הנושא המעניין שלהם. בואו נראה את הדברים. מתכן שיש הרבה מועמדים ראויים. אני מדבר על התהליך. אני מדבר על השיטה. והבעיה הזאת מצטרפת לשרשרת ארוכה של ליקויים שנחשפו בשנים האחרונות במערכת אכיפת החוק. אני חושב שרוב הציבור מבין היום שיש צורך לעשות רפורמות יסודיות במערכת הזאת, וכך זה לא יכול להימשך. כולנו יודעים זאת. אמיר אוחנה, כשר המשפטים, ניסה לתקן את זה, אבל היינו בממשלת מעבר. בניגוד לקודמך, אתה פעלת בתקיפות רבה. נכון. אבל אנחנו צריכים רוב. היום אין לנו את הרוב הדרוש לכך, אבל אני מאמין שבקרוב יהיה לנו. אני מקווה שיהיה לנו מתוך הכנסת הזאת. מקווה. השם. ואם לא, נצטרך לגייס אותו בדרכים אחרות. טוב, הדברים של נתניהו מתייחס למה שקרה אתמול בוועדה, רק נגיד, שלושה חברי הוועדה, מרק, השרה רגב וחבר הכנסת אוזר, בעצם החליטו לא להיות בוועדה. עכשיו יש דיון, הם טוענים שיש פה, מונו 61 שופטים, צריך לומר, יש עכשיו דיון, הם טוענים שיש פה... אי מילוי של חוק השפיטה, נכון? סעיף בחוק השפיטה שאומר פחות משישה חברי הוועדה לא יכולים להתכנס ולמנות שופטים, ופרשנות של היועצת המשפטית של משרד המשפטים שאומרת, אם הם נמצאים, אם חברים עדיין בוועדה לא התפטרו או חלילה לא נפטרו, הוועדה יכולה לבחור שופטים, שזה, אתה יודע, זה קו השבר. ואנחנו רואים את הדברים של נתניהו, שאגב, מעניין שהוא התייחס לזה, האם אנחנו נראה מערכת בחירות שלוקחת את הדגל של מערכת המשפט? קודם כל זה כבר קיים, זה לא חדש, אנחנו, כן, זה מלווה אותנו... כן, אבל בזה בציבור... תראי, זה מלווה אותנו כבר מערכת בחירות שנייה, ובעצם מאז משפטו של נתניהו, הדברים נראים אחרת לגמרי, זה תופס את כל סדר היום, והחשיבות שהיום ממנים כל יועץ משפטי בכל מקום שהוא הופך להיות סיפור פוליטי קודם כל, עוד לפני הסיפור המשפטי עצמו. בוודאי שזה יהיה חלק מקמפיין הבחירות. אגב... כדגל? של מי? של הליכוד? כן. יכול להיות, יכול להיות. מצד שני, תראי גם, יש פה איזשהו רף מסוים שאי אפשר לעבור אותו. אם הם מניפו רק את זה כדגל, לא, ברור. יותר מהקורונה, יותר לא, מדברים לא, חשובים לא. אחרים, יבינו בסוף שזה הכל אישי. שיגידו הכל נתניהו וזה הכל אישי, ופתאום נתניהו דואג... אגב, גם ימינה אומרים את זה היום. מה קרה? פתאום נתניהו נלחם כל כך על מערכת המשפט, כמו, ולא עזר לנו ללחם כשאנחנו היינו בה. ימינה שלפני שבוע אמרה שהיא מתנערת ממערכת המשפט כרגע, והיא דוחה את זה בתקופה מסוימת. כן, כי יש קורונה. כן. אבל, ולכן אני גם חושב שצריך גם להיזהר באיזשהו, בקו הזה על המערכת המשפטית, כי בסוף זה באמת יכול להיות, לדעתי, כבר שקוף מדי, בוטה מדי. דרך אגב, אני מבין שהיועץ המשפטי לממשלה כן אישר את הקוורום של הישיבה אתמול. מה אתה אומר? אני בשוק. לא יודע, אם יש עדיין איזו סמכות שצריך... אני בשוק. זה, אתה יודע. אז תראה... היועץ המשפטי מקבל החלטות אחרות. אנחנו באמצע שידור. אנחנו בשידור, אז אולי בהזדמנות. היועץ המשפטי גם נתן החלטות שהן לא היו טובות לניסן קורן. היו גם כאלה, אז אני... יש פה, תראה, אם אתה נכנסים לעניין המשפטי... לא. לא צריך להכניס אותך לגמרי לעניין המשפטי, כי אנחנו נדבר על זה בהמשך השידור, אבל אם אנחנו מדברים על זה, יש פה אתמול שופטים שנבחרו בלי נבחרי ציבור פרט לשר ניסן קורן. זה השערורייה הגדולה, זה מה שלא התקבל על הדעת. תראי, קראתי ציוט של עקיבא נוביק, לדעתי. אגב, בוא אני אחדש לך עוד דבר. חברת כנסת מרקי התראיינה אצלי ב-11 ל-11, ודיברה על כך שהיא תיעדר מהוועדה באם היא תהיה חסרת משמעות, היא והשרה רגב. ב-15 בנובמבר יצאה אותה חוות דעת של היועצת המשפטית של ניסנקורן, של משרד המשפטים. כלומר, אני כן רואה קשר בין הדברים, היא הצהירה על זה בתקשורת, חוות הדעת יצאה.
אז הכל, כלומר, הכל היה מתוכנן, והיום פורסם בגלת שהם גם רגע ומרק לא היו מודעות לו את החוות דעת, לא חשפו אותם לזה. תראי, אם את מצפה עכשיו שמישהו בתקופת קמפיין בחירות, או ערב מערכת בחירות, יתנהג בממלכתיות, וינהל את הדברים, כל אחד יעשה את המחטפים שלו. אבל זה חוק יסוד. אז שנייה, ואת הטריק והשטיקים שלו. קרני, אתה לא היית אומר את זה אם זה היה קורה הפוך, אם השופטים לא היו ונבחרי הציבור היו בוחרים לבד. זה חוק יסוד, חוק יסוד השפיטה, זה לא... תראי, את שואלת אותי עכשיו שאלות בתחום המשפטי, אני פחות בקיא בזה, אז אני אגיד לך, לא, אני אומר לך, אני אומר לך בכנות. לא, הוא כתב פוליטי, זה. כן, אני אומר לך בכנות, אני לא מכיר את כל החוקים, איך מותר להתכנס ואיך מותר לכנס את הוועדה הזאת או לא. קראתי את הפרסומים, את הכתבות שהיו, והבנתי שהקוורום הזה אושר. דרך אגב, הטענה יותר מגוחכת זה איך אישרו 61 שופטים בחמש שעות, שניים וחצי. דנו ב-160. בוא נשאל את זה אחרת. רגע, דנו ב-160 בחמש שעות, כלומר נתנו משהו כמו פחות משלוש דקות לכל דיון על שופט שהולך עכשיו להיות במערכת 20-30 שנה. כן, אבל גם שמעתי הסבר אחר, שזה בכלל מביאים את זה כחבילה, כי הרי הם עוברים כל כך הרבה ועדות עוד קודם לכן, ומכירים את המועמדים עצמם עוד קודם. בוא ננסה להבין. עדיין זה נראה כאילו הייתה פה דעה אחת, מה שנקרא, ב... כמה ניסן קורן הרוויח מהדבר הזה בקרב הבייס שלו? לא, הוא הרוויח. חד משמעית הוא הרוויח, הוא עשה פה איזשהו טריק לנתניהו, ואם נתניהו, מכירים את המונח, הטריקים והשטיקים, עושה תרגילים לכחול לבן עם הנושא של התקציב, הם יחזירו לו בכל טריק אחר אפשרי, כולל חקיקה בכנסת, כולל חוקים אישיים נגד נתניהו, כולל הוועדה למינוי שופטים. מה שנראה עכשיו זה ממשלה בתוך ממשלה שכל אחת תמשוך לכיוון שלה. אף שר בליכוד לא היה לו את האומץ לעשות מה שניסן גורן עשה. אז את מפרגנת לו. אני חושבת ששרי הליכוד לא מספיק חזקים ולא מספיק אמיצים, בוודאי אני אומר את זה בכל שידור. אבל תמיד, השמאל אגב, באופן עקרוני הרבה יותר אמיץ מהימין ומעז לעשות. רגע, אבל את יודעת, קראתי נדמה לי ציוץ של עקיבא נוביק הבוקר, שהוא אומר, רגע, מה הליכוד רוצה מכחול לבן או מאבי ניסנקורן? כן. הם הרי יודעים בדיוק לעשות את אותם תרגילים בדיוק, שנתניהו... כזה בחיים לא. לא משנה, מה זה משנה כזה? לא היה כזה, אז עשו תרגיל עם חוק המצלמות ערב מערכת הבחירות הקודמת, לא האחרונה. זה בדיוק, לא, אבל זה בדיוק הסיפור, שיש תרגילים שמקובלים, מה שנקרא, במשחק, ויש תרגילים שלא מקובלים, וזה ההבדל הגדול. אתה יודע, זה כמו, אתה יודע, זה מזכיר לי את הנשיא טראמפ, שערב מערכת הבחירות האחרונות לא חיכה למה שהיה מקובל ונהוג עד עכשיו עם שופטת בית המשפט העליון. לא, היו, לא, למה? היו תקדימים גם של דמוקרטים שמינו. לא, למה? היו תקדימים של דמוקרטים שמינו, אגב, גם יום אחרי ההיבחרות. הוא המתינו אחרי הבחירות, בדיוק באותה סיטואציה. דוגמה אחת, היו גם דוגמאות הפוכות מצד הדמוקרטי. לא לחשב היסטורית אחורה, אני אומר לך על משהו, דברים שהיו נהוגים, והנה בא טראמפ, אמר לא מעניין שום דבר, אני עושה, אני ממנה. טראמפ הוא בדיוק בא לשחק את המשחק ששיחק הממשל הדמוקרטי, ומסתבר שגם מספיק טוב לפי איך שהתנהלו הבחירות האחרונות. טוב, אז אולי... קרני, הטענה נגד שרי הליכוד שהם לעולם לא יעשו את זה. זו הבעיה הכי גדולה. שניסנקורן לא עושה, מה שהימין לא עושה. אני חושב שיריב לוין פה שיושב קומחת מעלינו, אם הייתה לו אפשרות היה עושה את הדברים האלה, בטח... אז בוא אני אגיד לך על יריב לוין. הוא עכשיו בוחר יועץ משפטי לכנסת, ארבעה מועמדים מתוך המערכת, מה שנקרא, במקום להביא אנשים מבחוץ. אז בוא, גם על זה יש לי ביקורת. אני רק אומר לך שדווקא לדעתי סגית, עורכת הדין סגית... אפיק, נכון. דווקא אני חושב שהיא מועמדת שיכולה לענות על ה... לא רוצה להגיד דרישות או אידיאולוגיה זה, אבל... אל תחמילה יותר מדי. של יריב לוין. ואם תרשו לי, אני גם חושב שהיא תיבחר. כן. זה בטח לא, תראה. אני חושב... אנחנו נזכור לקחת את הקטע אם היא תיבחר. האופציות זה בין סגית אפיק לרז נזרי. איש של מנדלבליט, זו פרשנות של סליחה. לא, אבל סליחה. לא, רז במערכת לא נתפס כאיש של מנדלבליט. לא, נזרי, הוא הרבה... לא, הוא הרבה... אוקיי, בליכוד. אבל נזרי הוא לא איש של מנדלבליט בדיוק. הוא איש עם... אני אומר לך מה אני שומעת בליכוד. לא, יש לו, אני חושב שנזרי הוא קודם כל יש לו המון, הוא בא ממה שנקרא בישראל השנייה, הוא מזרחי. הוא לא אקטיביסט. הוא לא אקטיביסט. אני שומעת בליכוד דברים אחרים. אבל בסדר, הוא עבר את השיבוט של המערכת. תודה רבה שהיית איתנו, תודה רבה. ביי, להתראות. פרסומות, מיד חוזרים. כן, עורך דין יוסי פוקס מצטרף אלינו באולפן ערוץ 20. שלום, עורך דין פוקס. שלום וברכה. תגיד, בוא נתחיל לדבר מההתחלה. מה קרה אתמול? אני רוצה ממך ככה את כל, את כל הסיפור. מה קרה אתמול בוועדה למינוי שופטים? טוב, כידוע, הוועדה לבחירת שופטים, זה ההגדרה שלה על פי חוק. נכון. מונה 9 חברים, ויש סעיף אחד בלבד שעוסק בכלל בנושא של מה קורה אם יש פחות. ועשה החוק יסוד, אגב, חוק יסוד השפיטה. קובע שהוועדה יכולה לפעול אם פחתו מספר החברים לפחות, אבל כל עוד יש 7 חברים.
עכשיו, כן. אני רוצה לומר כבר כעת, שהתקדים היחיד שמוכר לנו, שהוועדה הזאת התכנסה בפורום פחות משבעה חברים למנות שופטים, וזה סקופ שמביא יואב יצחק, היה כאשר התמנתה השופטת אלישבע ברק, רעייתו של הכהן הגדול ברק, שהיא מונתה לבית הדין, כשהיא מונתה לבית הדין לעבודה. מה שקרה זה, היא מונתה, היה גם שם מחלוקות ולא הגיעו, והיא מונתה. לאחר מכן, נשיא בית משפט העליון דאז שמגר, זה היה בשנת 95, הוא כינס את הוועדה שוב לאשרר, בהרכב מלא, לאשרר את אותה החלטה, שהייתה גם אז שנויה במחלוקת. אלא מה? אין פסיקה בעניין הזה, אבל הפרשנות שניתנה על ידי היועמ"שית של משרד המשפטים, וכמובן קיבלה את החותמת כשרות של הנשיאה חיות, אחרת היא לא הייתה מאפשרת את זה, היא פרשנות... לא, היא פרשנות מעוותת, ואני אומר במילה, כן. מדוע? משום שהרי מה טוענת היועמ"שית? שבעצם יש הבדל בין הקוורום לבין כמה חברים בוועדה בפועל. אבל צריך לומר, יש סיבה מדוע המחוקק דרש מינימום של שבעה חברים בוועדה מכהנת, מתפקדת, והסיבה היא שיהיו לפחות מחצית מנבחרי הציבור. היה רציונל בזה, כי הרי אחרת מה יש כאן? שופטים שממנים את עצמם? שלושה שופטים, בוא נגיד, שלושה שופטים, שני נציגים של, של לשכת עורכי הדין, והשר ניסנקורן, זה מי שהיה אתמול. אז לכן אני בא ואומר שהפרשנות שלנו היא הפרשנות הסבירה, משום שאותו סעיף לא חילק בין כמה חברים רשמית בוועדה או כמה מתכנסים. הרציונל הוא, כי זה היה ברור שאי אפשר לאפשר רק לשופטים למנות את עצמם לבד. התכנסו כן. שלושה שופטים, ימנו את עצמם לבד. לכן היה ברור שרוצים לפחות מחצית מאותם ארבעה נבחרי ציבור. ולכן זה מחטף, כן. גם אם זה במקרה הטוב ביותר מבחינתם, זה נבל ברשות התורה, אבל לדעתי זה מחטף בעייתי מאוד מבחינה משפטית. וכפי שאמרתי, אין תקדים, לא מוכר. בוא אני אגיד לך... כן, בוא נגיד לך איך אני רואה את הדברים. באה יועצת משפטית של משרד המשפטים, ופשוט בחוות דעת, באמת בהינף יד... מוזמנת מראש, אגב, מוזמנת יערה, מוזמנת מראש. ומחקה את כוחם של נבחרי הציבור. נכון. אני רק אומר, החוות דעת הייתה מוזמנת מראש. צריך לשים לב גם לתאריך, ושמעתי שהתייחסתם לזה. אז נגיד, ב-11, אמרנו את זה קודם, אבל נגיד שוב, ב-11 התראיינה פה אסנת מארק, ואמרה שאם היא תרגיש לא מועילה, היא לא תגיע לוועדה. ניסנקורן כנראה קיבל את המסר הזה בעוד אפיקים, ולכן ב-15 בנובמבר התקבלה אותה חוות דעת של יועצת משפטית. אלה הדברים, כלומר, אגב, זה לא סתם הגיע משמיים, הוא הכין אותה מבעוד מועד. נכון, אגב, היא מאשרת שהדבר הזה לא הוכרע בעליון, זה פרשנות שלה. אבל בעיניי הדבר הזה מקומם, כי אנחנו מדברים פה על חוק יסוד, לא על איזה הנחיה שהיא פלסטלינה, איזה הנחיית פרקליט המדינה, איזה תקנה שהיום ייקח ומחר משנים אותה. זאת אומרת, הם מנצלים את הסיטואציה הזאת לבצע מכתב. ואני חושב גם השופטים עצמם, איזה תחושה יש שהשופטים מתמנים בדרך לא דרך. ואני ראיתי שאני לא שמעתי שמישהו אתגר את זה בבגץ, ולכאורה זה גם אולי מחור מראש, כי מה הסבירות ששופט יעיז לפסוק משהו שהוא משתמע נגד הנשיאה, ומה כן? ומה היכולות שלו בכלל, אתה יודע, בסופו של דבר זה... לא, זה... מבחינה, לא, בוא נאמר, מבחינת סמכותה של הערכאה הזאת, בגץ, אם הדבר לפי פרשנות נעשה שלא כדין, אפשר לבטל את זה או לדרוש לאשרר את זה כמו שהנשיא שמגר עשה אז. בגץ יחליט נגד אחריות הנשיאה. לכן אמרתי אנחנו, שפרקטית... זה שיח לא רלוונטי. לא, לא, לכן אמרתי שפרקטית, כן. אני מבין למה לא עשו את זה, כי הסיכויים לכך היו קלושים. אבל אמרת, אמרת, אבל... כן. אבל יוסי, אולי רק למען באמת המאבק, והאמירה שאנחנו לא מוותרים והולכים עד הסוף. אגב, אתמול חברת הכנסת מארק, אני לא יודעת אם רגב גם הייתה שותפה במכתב הזה, הוציאה מכתב שיש מצב שהיא תעתור לבגץ. כן, אבל מכתב, אני חייב לומר לך משהו, אני התפלאתי שלא הוגשה כבר עתירה היום. אני מניסיון של למעלה מ-20 שנה, בדיוק בנושאים הללו, צריך לפעול מאופן מיידי. תדעי לך שהזמן משחק לרעתם, אחר כך יהיה נושא של שיהוי ושיהוי, והטענה תהיה מוצדקת. כי במכתפים מהסוג הזה, עתירה מוגשת בסמוך, עוד יום, עוד יומיים אפשר, אבל צריך לקבל החלטה אם עושים את זה או לא. מה שנכון לצערי, כפי שהוכח עוד פעם ועוד פעם, המינוי של השר ניסנקורן לשר המשפטים, הנזקים שמתהווים בחודשים הספורים הללו הם נזקים בחלקם בלתי הפיכים.
אבל שוב אנחנו נחשפים, יוסי, ואני חייבת לומר את זה שוב, לחולשת הליכוד בעניין הזה. פשוט חולשת הליכוד, אין לי דרך אחרת. ואתה יודע מה, אם כבר אנחנו מעלים את זה, בוא נשאל אותך שאלה. מה היית מצפה עכשיו מהם לעשות? כי המהלך הזה, אני לא מורידה מירקו של המהלך של רגב, מרק ואוזר, אבל בכל זאת, לא צלח בגלל חוות דעת כאלה ואחרות שאני לא יודעת איך הם הונפצו. אבל מה היית מצפה עכשיו מנבחרי הציבור לעשות של הימין? טוב, קודם כל, אני רק אומר בהערה אחת עדיין על מה שנעשה, או לא נעשה, לטעמי הם יכלו לפעול רק בצורה קצת יותר מדויקת, לעשות אותו מהלך ולהודיע שהם מתפטרים, השלושה, אם הם היו אפילו שעה לפני הדיון, חצי שעה, אם היו מתפטרים, אז כן. הסעיף הזה לא יכול להתפרש אחרת, ולכן גם טקטית הם יכלו לעשות צעד שהיה משיג את המטרה. יש פה בעיה עם האוזר בעניין הזה. אני יודע. צריך לומר. דבר שני, אני חייב לומר לך, אנחנו, כן. אחת מאותן הצעות שהונחה כבר גם על שולחנה של השרה שקד, עם כניסתה לתפקיד, אני אישית, במסמך מפורט, היה נושא של שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים. זה ברור שעצם הוועדה הזאת, שיש בה רוב אוטומטי, גם בלי התרגילים האלה, לכל מי שהשלושה שופטים באים עם אותה עמדה, מי שהם רוצים להתמנה, ובמקרה הכי טוב, עושים דיל, ואז כפי שקרה בקדנציה של שקד, מונה שופט שמרן אחד, שזה השופט שטיין, אבל נזכיר, כן. רגע, נזכיר שבד בבד מונה שופט גרוסקופ, שהוא הפך להיות אקטיביסט הגדול ביותר בבית משפט העליון ברמה כן. של אהרון ברק. ולכן אני בא ואומר, הוועדה צריכה להיות בהרכב שבו בעצם מי שבוחר, הרוב בידי הציבור, בלי להיכנס לפרטים, הרוב בידי נבחרי הציבור, זה כך ברוב כן. הדמוקרטיות בעולם, וכך זה צריך להיות גם כאן. טוב, אנחנו צריכים עוד לשאוף לממשלה בהרכב שונה לחלוטין, בוודאי, כדי שדברים האלה יקרו. אחרת לא יקרה, כן, ודאי. וזה יכול להיות החלום. אגב, נתניהו אמר את זה כן. היום. כן, הראינו את הדברים של נתניהו קודם, והוא באמת התייחס לזה, אגב, גם זה הפתיע אותי, ואני אומרת לטובה, טוב שהוא התייחס לזה. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה, תודה על הדברים. אנחנו עוברים למליאה, נראה קטע מהמליאה ונחזור להמשך. רגע, לא חנה בבלי ולא אומרת לי מה לומר. אחרי זה תעלי לכאן, תגידי מה שאת רוצה. אבל אצלכם בקודש, אצלכם כרגלכם בקודש, אתם אדוני הארץ, אתם אומרים לנו להירגע, לדבר, לא לדבר, די. לכן אני אומר, אני פשוט מציע לך גם פה, תבדוק. איך הוא אמר? אתה עסוק בבישול של הדגים. אמרתי לעצמי, אם הוא זורק שני סלמון ואיזה עגבניה שם, הוא חושב שהוא מבשל דגים בצורה מומחה לדגים. בדיוק כמו שהוא היה מומחה לממד החמישי, שהוא הביא להישגים באמת עצומים. עכשיו, לגבי המנה המרכזית, אנחנו נתקדם בסיכום. תודה. יש מי שיאמרו שהם כבר סביעים, השר אמסלם, אבל... אבל פה... זה מה שנקרא אכול כפי יכולתך, בלי הגבלה. כן. טוב, חברות וחברי הכנסת, אנחנו מכאן עוברים להצעת אי האמון של סיעת הרשימה המשותפת, שכותרתה עלייה בשיעורי העוני והחרפתו בזמן הקורונה בשל מדיניות הממשלה. ואני מזמין את חבר הכנסת עופר כסיף, בבקשה. וישיב, נדמה לי, בהופעת בכורה בעניין הזה, שר שמולי, שר העבודה, הרווחה והשירותים החברתיים. אדוני יושב ראש, חברי הכנסת, אדוני השר, כולנו יודעים שעוני מתבטא בהכנסות נמוכות ובתזונה לקויה. הוא מתאפיין בחוסר דיור ראוי, בתנאים תברואתיים גרועים, בהיעדר נגישות לשירותי בריאות וחינוך הולמים, ושאר מרעין בישין. כפי שהטיבו לתאר סופרים כמו שלום עליכם, ויקטור הוגו, צ'רלס דיקנס ואחרים. על העוני, המאלץ רבים לבחור בין צרכיהם הבסיסיים ולוותר על חלקם לטובת אחרים, כתב יפה חיים נחמן ביאליק בשירו "אמי זיכרונה לברכה". וכך הוא כתב: "אמי זיכרונה לברכה הייתה צדקת גמורה, ובאלמנותה ענייה מרודה. ויהי ערב שבת החמה בראש האילנות, ובביתה לא נר ולא סעודה. בדקה ומצאה עוד, מעשה ניסים, שתי פרוטות. הלחם עם נרות פסחה". אבל עוני אינו רק מחסור פיזי או חומרי, אלא גם תחושה של השפלה, דימוי עצמי נמוך וניכור,
הרגשה של הפקרה וחיים בשולי החברה, אם לא מחוצה לה. העוני, הן כמצוקה חומרית והן כתחושת נחיתות, רומס את כבוד האדם, מונע ממנו את מימושו העצמי, וממילא גם פוגע בחברה כולה, וביכולתה לסגשג באמת. שהרי אדם אשר בשל תנאי חייו הופך מוחלש, ואינו מפטר. כן, חזרנו חברים, מצטרף אלינו חבר הכנסת ישראל אייכלר, יהדות התורה. שלום, ערב טוב לך. ברוך הבא לעמדתנו, רעיון ראשון כאן. כן, תמיד צריך להיות פעם ראשונה, אחרת הרי איך תהיה פעם שנייה? אבל תדע לך, חבר הכנסת אייכלר, מי שמתחיל חוזר לעמדה הזו. שמחה רבה. בוא נדבר קצת על הפוליטיקה, כי אנחנו סוערים. ארי אמר לי היום, קמתי, הנפש שלי סוערת. על מה? הוא לא יודע אם הולכים לבחירות, אז אמרתי לו, בוא נשאל את חבר הכנסת אייכלר. אם אתם שואלים אותי בתור נביא, הנבואה ניתנה רק לטיפשים ואני לא כזה. נכון. אבל אם אתם שואלים אותי בתור הערכה, יש תופעה שאת רואה גלים שמובילים לוויתנים אל החוף והם שתים, אין להם שום כוח לעמוד מולם, אז כולם עולים על החוף, מתייבשים ומתים. זה קרה כבר ב-2012 כשסיעת קדימה הייתה בת 28 מנדטים ושאול מפז נכנס לנתניהו, שוב נתניהו, ל-72 יום ממשלת אחדות. כן. והתקשורת קצה אותו בצורה לא נורמלית. והיו פה חברים שביקשו מאיתנו, אנחנו הולכים הביתה, מה הוא עושה שאול? הולכים להתאבדות. ודיברנו עם שאול מופז. ואמרנו, איזה סיבה יש לך לשלוח את כל החברים שלך הביתה? אתם לא תחזרו לפה. אני אלך עם ה... אני לא רוצה לצטט אותו. בקיצור, הוא ילך בצד הנכון. לא נתפוס אותך. כן, וביבי ילך עם אלה, ונראה מי ינצח. נו. איפה מופז? הוא לא פה, אני לא ראיתי אותו. לא, הוא ולא 28 חברי כנסת. אז מה אתה אומר לגנץ? זה מה שהולך לקרות לגנץ. אני אומר לגנץ, גנץ הוא אדם מאוד חיובי בעיניי. התרשמתי מאוד ממנו. בכל התחומים. הוא הולך לשלוח, היום אמרתי ליושב ראש ועדת החינוך, רם שפע, שאני חבר ועדת החינוך. אמרתי, רם, אתה מנהל כך יפה את הישיבה, למה אתה רוצה ללכת הביתה? אז הוא אומר, מה לעשות? אמרתי, איזה מקום? אתה אומר, 14. אמרתי לו, אז תגיד שלום, אני לא מוכן שאתה תעזוב פה, תישאר פה. אבל לא בכל מחיר, אמרתי, לא דיברתי איתך על מחירים, אתם פשוט מתאבדים. וזה מקורה פה פעם אחר פעם, כנראה ש... אז מה הם אומרים לך? כי אתה אומר את האמירות, זה כל כך נכון, אתה יודע, עכשיו, אני לא נכנסת אפילו לימין ושמאל, זה כל כך נכון, מי שמצביע היום כחול לבן לפיזור הכנסת, מצביע להיפרדותו מהמשכן. כן, כן. אז ומה הם אומרים לך? כי יש אווירה, זה ממש הגלים, מה שאמרתי בהתחלה, זה רוח התקופה, הוא צריך למצוא חיים בעיני התקשורת, והתקשורת אומרת לו, את מכירת את זה שעומדים אנשים ומישהו אומר, אני הולך לקפוץ מהגג, אומרים, נו, תקפוץ, אני ממהר לעבודה. פרדן, אתה לא יכול לקפוץ. כולם מצביעים בגלל שפוחדים שיגידו שהם פחדנים. אין אחד שיגיד, לא, אני לא מצביע לפיזור, כי אני לא רוצה ללכת הבית. וזאת הסיבה? זאת אומרת, הפחד שלו מהתקשורת, מהבייס, מההפגנות, כי אנחנו שמענו איך אתה מדבר עליו באופן כל כך חיובי, גם עליו, גם על רם שפע, אז זה הסיפור. כן, זה הסיפור. יש פה טרגדיה של אנשים ששכנעו את עצמם שהולכים להפיל את נתניהו. הרי כך כתוב בתורה, צריך להפיל את נתניהו. זה הפך לאלוהות כזאת. וזה לא הולך להם. אז הם עשו מעשה נכון להיות שותפים ועשו הסכם, שאני לא יודע איך נתניהו הסכים לזה, אבל זה הסכם בשבילהם הכי טוב שיש. ובמקום ללכת עם זה ולהגיע עד לרוטציה או עד למסילת הבריחה, ואז לבוא ולהגיד, ליצור לחץ על ידי דרי ואחרים לקיים את הרוטציה, אז כבר עכשיו, שנה לפני זה, הם הולכים הביתה. תגיד, סוגיית התקציב. להאמין לסוגיית התקציב? מה זאת אומרת? התקציב הוא בכלל לא סוגיה. סוגיה היא רוטציה. ואין שום סיבה בעולם שהוא לא יוביל אותו אל הרוטציה, ולהגיד שאתה חייב עכשיו לעשות את הרוטציה. אז נניח שהוא לא רוצה לקיים והוא לא יביא תקציב ובמרץ הוא יפרק, אז מה אתה ממהל לפרק בדצמבר? מישהו מחכה לך בחוץ. תנסה. תעמיד אותו במצב. ממש, כשאני מחפש פה היגיון, אני לא מוצא. ויש דרך חזרה? כלומר, אתה יודע, יהדות התורה וגם ש"ס מאוד משפיעים בשיח כן. הזה בין כחול לבן לבין הליכוד. אבל כשיש גלים שאנשים נסחפים בגלים, אי אפשר לדבר איתם. למשל, אני אתמול בלילה עוד שמעתי שישראל כץ הולך להיפגש עם גנץ. אם אני הייתי יועץ של ישראל כץ ושל נתניהו, הייתי אומר להם, הגעתם לגבול.
תנו להם תקציב. דו-שנתי. לא, קודם 20, ועוד אבל חודש. אבל הם אומרים בליכוד. אבל... אומרים, יש תקציב, נכין את 2020, נעביר אותו לפי פשרת האוזר, ולאחר מכן, יש גם לוח זמנים, נעביר כן. את תקציב 20. לאחר מכן, הם צריכים להיפגש על הגשר. לאחר מכן זה מתי? כי מה אומר גנץ, את יודעת? אתה לא תביא את זה. אני מראיינת את שרי כחול לבן, אז הם אומרים לי, ינואר, הם רוצים פברואר. אז אני אומרת להם, אז הכל סיפור של חודש? אז אני גם שואלת לא, אותך. לא, כי הם אז... לא מאמינים שהוא יביא את זה. שיהיה רוטציה. אבל אני אשאל שאלה עוד יותר פשוטה, וכל צופה יכול לשאול את זה. נניח שאתה לא תהיה ראש ממשלה חליפי, ורק תהיה שר ביטחון של מדינת ישראל בתקופה כל כך קשה, ותהיה ממלא מקום ראש הממשלה. מה זה רע? מה יקרה? שוב, מה האלטרנטיבה? שאלו פעם את דוקטור בורג הזקן בגיל 80, איך אתה מרגיש? אז אמר, אל מול האלטרנטיבה אני מרגיש מצוין. כי הוא הרגיש כמו יהודי ב-80 מרגיש. נניח שהוא לא יהיה ראש ממשלה, אז לא עדיף לו להיות שר ביטחון וממלא מקום ראש הממשלה? טוב, עכשיו, בהתחלה, לפחות ככה זה לי נשמע צלילים באוזניים, יהדות התורה דיברה על כך שהיא לא רוצה בחירות וכל הדבר הזה, והייתה קצת יותר באמצע. מה גרם לכם, מה שבר לכם את האמון עם כחול לבן, שלפחות לפי איך שאתה נשמע עכשיו, אתם מלא מלא עם נתניהו ומאשימים את גנץ במצב אליו הגענו? אני לא מאשים אותו, אני מרחם עליו, פשוט מאוד. כי הוא יצא החוצה, יהדות התורה תחזור. אתה מרחם עליו? אתה מרחם עליו, זאת ה... את לא חושבת שזו טרגדיה שאדם... אני, יש לי הרבה מחשבות, אבל אתה חבר הכנסת. שהיה במעמד של רמטכ"ל, היה אדם חשוב, הגיע ל-35 מנדטים, 35 מנדטים, הגיע להיות חלופית, שזה לא כבוד גדול, אבל לפחות שר הביטחון ומלא מקום ראש הממשלה, הוא בוודאי, חצי ממשלה יש לו? כן. והוא הולך ומרסק את הכל, זה פשוט רחמנות, זה לא עניין של... טוב, אין לי טענה כלפיו. אם באמת אנחנו הולכים לבחירות, יהדות התורה ממשיכה לדבוק בגוש שכבר לא קיים, אבל באותו בלוק שקשור לנתניהו? תראי, יהדות התורה הרי באה פה למען מטרות מסוימות. כן. אז אם אנחנו, אנחנו יהודים שיודעים ללמוד את המפה, במפה העכשווית, ברור שנתניהו הוא האיש שרוב העם רוצה אותו כראש ממשלה, מכל... אולי בנט. תראי, כרגע לי יש כלל שסקרים זה שקרים. סקרים הם מכשירים ליצירת מצב ולא משקפים מצב. יוצרים בכללי. מציאות. הם מנסים ליצור מציאות ולא משקפים מציאות. עכשיו, בנט הוא אדם חיובי בעיניי, הוא בחור טוב. אין לי שום מילה רעה להגיד עליו עכשיו, אני מקווה שהוא יתמיד. בעבר היה לו את הסיפור עם לפיד, אבל היום אנחנו בתור בסדר. אבל הוא וביבי זה כמו מי שיש לו כבר ראשות ממשלה 15 שנה, לבין מי שיש לו סקרים. אבל בנט לגיטימי כראש ממשלה בעיניך? אחרי נתניהו יכול להיות. אוקיי. גנץ רוצה לקדם חוקי שוויון, אתה יודע, גם חוק פונדקאות, גם חוק מגילת העצמאות. מה דעתך בעניין הזה? שזה חלק מההתאבדות הלוויתנית הזאת שרצה עם הגלים המזוהמים אל תוך החוק. תראה, בראייה שלי, הוא תוקע לכם פוליטית אצבע בעין יותר מאשר לליכוד. כן, כי תמיד כדאי להרביץ לילד של השכונה, ילד הקפות של השכונה, כמו שפעם היו שני פריצים שרבו ביניהם, אז אמר, אם אתה תרביץ למושקה שלי, אני ארביץ למושקה שלך. אבל מושקה קיבל את המכות. כן. אז זה הסיפור, הוא רוצה להילחם בנתניהו, אז עושה לנו חוקים, אבל אנחנו יודעים שמהחוקים האלה לא יישאר זכר. לא יישאר, לא יעבור. אין סיכוי. לא יישאר זכר, אפילו אם יעבור מרה, אז מה, הולכים לבחירות וזה נמחק. חוק הגיוס שלא עבר, אגב, אני לא שומעת על זה כמעט, אבל גפני כן התבטא בעניין, חבר הכנסת גפני, ואמר שזו הפרה של הסכם הקואליציוני. זה הפרה של ההסכם הקואליציוני. נגיד רק לצופים, שגנץ התחייב להעביר את חוק הגיוס ברגע שהקואליציה הזאת תתכנס, הממשלה הזאת תיבנה, והדברים מתעכבים, עכשיו הוא מתנה את זה בדברים אחרים. הוא לא מתנה בכלום, ברגע שהוא מפרק את הממשלה, אז הוא לא מביא את זה.
אז הבעיה היא באמת של הבגץ, כי בגץ אמר שצריך לעשות חוק ולא יהיה חוק, אז זה בעיה של הבגץ. כן. מילה לחינוך, אנחנו ראינו שבתחילת הקורונה הציבור החרדי חטף על נושא החינוך, ראינו את המטוטלת, כמו שאנחנו יודעים איך תקשורת עובדת, שהתהפכה ואמרה שכן פתאום צריך לפתוח חינוך, המגזר החרדי הפך להיות איזה מודל. מה עוד המגזר החרדי יכול להציע בכל מה שקשור לחינוך הילדים, לייצר איזשהו מודל שאפשר לחיות בו גם בקורונה? קודם כל, החינוך היא דוגמה טובה, שאמרתי זה גם בוועדת החינוך שאני חבר בה, שאברהם אבינו הוא זה שהנחיל לעולם את העניין הזה של למען אשר יצווה את ביתו, את בניו ואת ביתו אחריו ללכת בדרך השם לעשות צדקה ומשפט. בעולם לא היה מקובל שאבא צריך לחנך את הילדים. אנחנו הבנו את זה לעולם כולו. בגרמניה, בצרפת, באנגליה הבינו שבלי חינוך, שגם כשיש סגר החינוך חייב להימשך. וכשהילדים לא בבית הספר הם מדביקים בשכונה. ופה בישראל כל העניין הזה של הקורונה הרי לא יודעים מה זה, אז עשו ניסוי ותהייה. אז למכור חומרי בניין זה מצרך חיוני מאוד, אבל חינוך שזה חומר הבניין של נפש הילד, את זה הם לא הבינו שזה חיוני, הם למדו את זה מאיתנו. אז צעקו עלינו מרד החרדי. קודם כל מגיעה לנו אוטונומיה תרבותית על פי מגילת היסוד של מגילת העצמאות, של חופש הדת, וגם בהסכם שבין בן גוריון לאגודת ישראל, שיהיה לנו חינוך עצמאי, סוברני, וברוך השם שכל המערכת החינוך הלכה אחרינו. כולם הלכו אחרי גדולי התורה. אבל הנה עכשיו עולה התחלואה, עוד פעם יסגרו. לא בגלל בתי הספר. עולה התחלואה, תבדקי. אתה אומר כמו גלנט ברמה מסוימת, זה מראה? בוודאי, בוודאי. הם היו המודל שבסוף אולי גלנט אימץ. ודאי, הרי כשאתה שומע עכשיו שיש עלייה בתחלואה, בגל הזה, השלישי מה שנקרא, מאיפה זה בא? מטורקיה, מכל מיני מקומות, זה לא בא מבית הספר. זה אולי התפשט בבית הספר. אז צריך לעשות קפסולות, צריך לעשות כל מיני דברים, אבל לסגור חינוך, חומרי בניין אתה לא חושב. אז אולי חייבים לסיים, נגמר לנו הזמן פשוט לצערי. דווקא היה מעניין לשמוע מה הוא כן, אבל לא עוד כמה דברים. יש לנו חצי דקה לסיום השעה הזאת. חבר הכנסת ישראל אייכלר, תודה רבה שהגעת אלינו, יהדות התורה, תבוא יותר. בשמחה, אני פה. תודה, תודה. טוב, ארי, תשמע. קודם כל דברים מעניינים שאומר חבר הכנסת אייכלר. נחזור בשעה הבאה. קצת נסכם את הדברים. ראש הממשלה יוצא כאן. כן. טוב. רוצה לנסות? שלום ראש הממשלה. הנה, הוא נראה לי ככה... שלום ראש הממשלה. הנה, ובינתיים דיאלוג בין אייכלר לבין ראש הממשלה. אולי הערה בכל זאת? הנה, הערה. שלום ראש הממשלה. אנחנו בלי מסכות. חבר הכנסת אייכלר? כן. אז למה אתם צריכים אותי? מה שלומך ראש הממשלה? האם אנחנו, תשמע, השיח מרגיש שאנחנו בדרך לבחירות, ויש חשש מסוים, ואולי אנחנו גם לפני סגר. קודם כל, אנחנו יכולים לוותר על הבחירות המיותרות האלה, ואנחנו רוצים לוותר עליהן, וזה מה שהנחיתי את האנשים שלנו להצביע נגד זה. אחד, אני מקווה שתהיה התעשתות בכחול לבן, אבל אני לא ערב לכך. אם יהיו בחירות, אז ננצח בהן. תקציב 21, אתם... איך הולך להתנהל לוח הזמנים של תקציב 21? יש פתרונות לדברים האלה, וכחול לבן יודעים את זה, אני לא מרחיב בזה, אבל צריך קודם כל להחליט שלא... לא הולכים לבחירות, זה אחד. הדבר השני, שאלת שאלה לגבי סגר, עושים הכל כדי שלא יהיה. אבל דבר אחד צריך להבין, אנחנו הולכים, אני אמרתי את זה עכשיו בישיבת סיעה, אנחנו הולכים, למה אתה לא לובש מסכה? אחת מכן. זה, אבל אני, כבר תהיה מסכה, יש, גם יש תהיה יש כמה אפשרויות, או שהדובר לא מועיל... טוב, לא מכירים את זה. אני חוזר ואומר, לא, אני לא מבטר. מרחק. הנה. ידיים. מסכה, אוקיי. עכשיו, יש עוד דבר, זה לא מספיק מרחק ידיים מסכה, צריך להגביל התקהלויות ומפגשים. כדי לעשות זה צריך לעשות הגבלות. אנחנו כבר יודעים שההגבלות האלה זמנם מוגבל. למה? כי אנחנו רואים כבר את הסוף. אנחנו יודעים שהמגפה הזאת בדרך לסיום. כי אנחנו, יש חיסונים, אני עובד שעות נוספות להביא אותם לארץ, בקרוב מאוד יגיעו הראשונים, קרוב מאוד. רק ועדה לבחירת שופטים, רק הבירה שלך לוועדה לבחירת שופטים. יש לנו חוזים, תודה רבה לך. יש לנו, כמו תיקון שגיאות בעברית, תמיד, פתוח. יש לנו הסכמי סודיות עם החברות הללו, ואם אנחנו
מפירים אותם, אז הם לא מחויבים. רק ועדה לבחירת שופטים. שאלה אחת. לגבי הקבינט, הקבינט עומד להתכנס. הכוונה שלי, כדי להימנע, ככל שניתן, להימנע מסגר, אפשר לעשות הגבלות מסוימות, או בזמן, או בסקטורים, או בשניהם. אנחנו נדון בזה היום. אני חושב שיש מוצא. אם לא תהיה ברירה, ונדרדר, ונגיע לאלפים רבים של נדבקים, אז לא תהיה ברירה, ואנחנו חושבים שצריך לנסות להימנע מזה. כדי להימנע מזה, צריך לקבל החלטות שגם הן לא פופולריות, לא פופוליסטיות. ואני מקווה שיקבלו אותם עכשיו ויחליטו. שאלה... ועדה לבחירת שופטים, רק ועדה לבחירת שופטים התייחסות. שאלה מהבית, מה שנקרא מהציבור. הציבור, אם אני בטח צופה ערוץ 20 מסתכל, אומר, הג'וקר הזה עושה פה מה שרונלדו עושה בגמר ליגת אלופות עם שלישייה. אממה, בכל מה שקשור למאבק בין הגושים פה, הוא מרגיש שאולי אתה קצת ממלכתי מדי. מה... יש בעיה פשוטה. יש פה שאלה של רוב ומיעוט. אין לנו כרגע רוב בכנסת הזאת לעשות את השינויים. תמיד חסר לך משהו. תמיד בשנים האחרונות היה חסר לעשות את הרפורמות הדרושות במערכות האלה. ולמה עכשיו בבחירות אתה חושב ש... כי אם ייתנו את הקולות לליכוד, אני מקווה שלא נגיע לבחירות האלה, אבל אם מגיעים... רק ועדה לבחירת שופטים, אדוני ראש הממשלה. טוב. טוב. מה זה? התייחסות של ראש הממשלה, בכל זאת. כן, תמיד נותן כבוד. גם השיחה בכל זאת. תמיד נותן כבוד. תקשיבי, יערה, מה קורה פה? ובסוף, תראי את אבק הכוכבים. החבר'ה פה הרוויחו. כן, 13 עלינו, עלינו. טוב, טוב. דברים מעניינים שאומר ראש הממשלה נתניהו. הוא לא התייחס לוועדת בחירת שופטים, אבל הוא התייחס לוועדת סיעה היום, והראינו את הדברים, והוא אמר פה דברים מאוד מעניינים. גם על מה שקורה עם כחול לבן, וגם מה שיהיה עם התקציב, וגם על הטענות שהוא מסתיר על החיסונים וכולי וכולי. חבר'ה, יש דברים בניהול המדינה שחייבים להיות מתחת לשולחן ולא בכותרות בתקשורת. אין מה לעשות, אין מה לעשות. אתה... חותם, תקשיבי, מה זה, תקשיבי, גם הבאת אותו, גם סיכמת אותו, מה עוד אפשר להגיד? טוב, אבל הוא לא ענה על הממלכתי, לא היה אפשרות, לא זה. יש, תראה, יש לי המון ביקורת על העניין, אבל יש צדק בדברים, ושוב, יש לי המון ביקורת על העניין, אני אגיד את זה שוב. טוב, אנחנו יוצאים למבזק, חוזרים אחרי המבזק, אנחנו גם נדבר על בדיקת העובדות שעשו בתקשורת, וזה, עידו, אנחנו איתך. טוב, ארי. כן. אז קודם כל, כן, ראש הממשלה נתן כבוד, לדעתי פעם רביעית בחצי שנה האחרונה, כן. או פחות מחצי שנה, אבל הוא אומר פה דברים מעניינים, הוא מדבר גם על התקציב, מבחינתו, אתה יודע, לקדם את הדברים, הוא מדבר גם על החיסונים, הוא אומר, אני לא יכול לחשוף את הדברים בתקשורת, כי יש משא ומתן עם אותן חברות ויש חיסיון, והוא מדבר על כך שהוא לא רוצה ללכת לבחירות, והוא גם שאלת אותו על מערכת המשפט, והוא אמר, עוד, אם יהיה כוח לליכוד, במידה ויהיו בחירות, אז אנחנו נוכל לשנות. אז... ואני רוצה רק מילה על אייכלר, כי הוא אמר פה דברים מעניינים, הוא אמר, אני מרחם על גנץ, והוא אמר, זה חזק מהם, הוא הולך לחקים של כחול לבן, אז תראי. ואומר להם, אתם כבר זה חזק מכם, אבל אתם מתאבדים פוליטית. אז תראי, ישראל אייכלר זה בסוף נורא, יש, המשכן הזה הוא בסוף, את יודעת, הוא כמו בשמורת טבע בנשיונל גיאוגרפיק, אבל יש פה לא מעט נציגים שמדברים לעניין. אחד מהם זה בצלאל סמוטריץ' קידש את הנושא הזה של לדבר עניינית, מנסור עבאס עכשיו עושה את זה מאוד. כן. ישראל אייכלר גם ייצג את התפיסה הזאת, והוא בעצם אמר חשבון פשוט, גנץ הולך ומתאבד אם הוא הולך לבחירות, האנשים שלו עושים את אותו כנל, ההיסטוריה הפוליטית מלמד שכך זה הולך לעבוד אחד לאחד, ולכן כששאלת אותו בעצם בסוף, אז מה הוא אומר? אז הוא אמר, אני מרחם. זאת אומרת, זו הייתה התשובה של טוב. ישראל אייכלר, הוא מרחם. תציג את האורח שלנו. חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, כוכב, גם יוצר לא מעט... חכה, עוד לא התחלנו לריב, אל תפרגן לו יותר מדי. לא, למה? עשה ככה, עומד מאחורי כמה סערות. אנחנו לא מבינים, אנחנו רק מציינים עובדות. להפך, את לא מבינה, איווט ליברמן רואה את זה, וזה כאילו... למה ליברמן לא בא להתראיין פה? כי ליברמן, את ראית פעם כזה זכר אלפא, את יודעת, כאילו, יבוא. הז'אנר ה... עם הדיסטנס ועם כל העולם. כולם יקראו להתראיין פה, גם ליברמן יכול. בסדר, הוא קצת... חבר'ה, אני חושב שאתם מפספסים פה כותרת הכי חשובה שהייתה ברעיון של ראש הממשלה. ראש הממשלה אמר, אם ראיינתם את אייכלר, למה לראיין אותי? זה אומר, שכמו שאני אומר, שיש פה רשימה חרדית משותפת, ומי שראשי הממשלה אמיתיים זה גפני, דרעי וליצמן, צדקתי. הנה, ראש הממשלה הוכיח את זה הרגע. הבנתי. אז בואו נתחיל מההתחלה. אתם לא תשבו עם החרדים, את זה כבר אמרנו. כן, את זה כבר אמרנו, גם עם נתניהו לא. אוקיי, ולא את נתניהו.
אז ממה שאני מבינה... אגב, גם לא עם מנסור עבאס, שנתניהו אולי יושב איתו. אבל אתה יודע... אבל עם בל"ד ואלה כן? לא, גם לא. כמובן שלא. אבל לפני כשבועיים, שלושה, ראיתי איזשהו מאמר בעיתון סוף השבוע, וליברמן לא שאל את הישיבה מבחוץ. עם תמיכה מבחוץ של ממשלות הערבים. יכול להיות... מפלגות הערבים. יכול להיות שלא הבנת נכון את מה שכתוב שם. אני הבנתי נכון. לא, אנחנו אומרים בצורה מפורשת... שימה קדמון, חפש. בצורה מפורשת, מה שנקרא און רקורד, אנחנו לא נשתף פעולה עם תומכי טרור. לא יקרה. וכשאנחנו רואים את רשימה המשותפת, מתייצבת כולה, לצד הג'יהאד האיסלאמי בעימות האחרון, אנחנו לא נהיה שם, לא נשתף איתם פעולה. אז תסביר לי רגע, לאן אתם הולכים? בעצם אתה אומר לי, הממשלה היחידה שהיא האופציה שלנו, זה בנט, לפיד וכחול לבן, במידה שכל הקלפים יסתדרו, אני לא אומרת שבנט... אני חושב שאנחנו צריכים לדבר, אנחנו צריכים קודם כל להבין, ששום מפלגה כנראה לא תזכה ב-61 מנדטים בבחירות הבאות. ולכן אנחנו צריכים לדבר במושגים של גושים. אנחנו רוצים לבנות גוש ציוני וליברלי. גוש רק לא ביבי. לא, אני מדבר על גוש ציוני וליברלי. ובגוש הזה יש מספיק חברי כנסת שיכולים להשתלב. תן לנו אותה. אגב, כולל הליכוד, בלי נתניהו. כן, זה לא אומר לך. הליכוד בלי נתניהו. אתה יודע, אתה מתערב עכשיו לליכוד. לא מתערב לליכוד. אני רק מרחיב. תקשיב, בסופו של דבר, מה זה הבחירות? בסוף הבוחר הולך לקלפי ומצביע. התפקיד שלנו כחברי כנסת וכמפלגה, לנסות לשכנע את הציבור בצדקתנו. אז אני אומר לכם, מה העמדה שלנו? העמדה שלנו זה להקים גוש ציוני וליברלי, בשאיפה שמי שיוביל אותו זה אנחנו, ומבחינתנו מי שיוביל את הממשלה הבאה זה אביגדור ליברמן. זה מה שאנחנו רוצים, לזה אנחנו שואפים. אם נצליח, אם נצליח הציבור. אתם תמליצו על אביגדור ליברמן. אנחנו, עוד פעם, אני אומר לך, שאנחנו עושים את כל המאמץ. כדי שהדבר הזה יקרה. או בוחר, נראה, אבל אני חושב שאם את מסתכלת רגע מסביב, ואת מחפשת אלטרנטיבה, מישהו שיכול באמת לעשות סדר במדינה הזאת, סוף סוף, מבחינת הניסיון, מבחינת הרקורד שלו, מבחינת התפיסות הכלכליות והביטחוניות שלו, זה רק אביגדור ליברמן. אז אתה יודע, אני מסתכלת על המערך הפוליטי עכשיו. יש לך מפלגה שחבר בניסנקורן למשל, שדורס כל דבר שקשור למערכת המשפט, הוא בעצם מה שנקרא שר השופטים והיועמ"שים. פרשנות שלי, בסדר? ויש לך באותה מפלגה שחלקם, בוא נגיד, מתנגדים אפילו להתיישבות הצעירה, לזה דברים שאתם מעולם לא עמדתם עליהם. הקטע המדהים בכל הסיפור הזה, גם שמעתי את נתניהו אומר פה, שבמידה ולליכוד יהיה כוח, אז נשנה את מערכת המשפט. אני מזכיר לך שלליכוד היה כוח במשך 10 שנים, יותר. כן. והם לא עשו שום דבר, אז מה פתאום קרה? אז עכשיו תגיד לי אתם. וחוץ מזה אני אומר לך עוד דבר. אז ליברמן ישנה? זו השאלה שלי. תקשיבי, אנחנו מאוד מאוד ברורים בכל הנושאים. גם בנושא של מערכת המשפט. אתם לא ברורים במערכת המשפט. אני אומר לך שלגבי מערכת המשפט, אין ספק שמערכת המשפט צריכה לעבור רפורמה. אבל עכשיו זה לא הזמן, גם לא יכול להיות. מה זה עכשיו לא הזמן? עכשיו מונו 61 שופטים בלי נבחרי ציבור? אני אומר לך גם עכשיו. מתי כן? זה שחברי ליכוד החליטו לא להופיע בוועדה שהם חברים בה, זה סיפור אחר. יש חוק יסוד. כן, אבל הוועדה הזאת אגב מתנהלת ככה עוד בתקופה שנתניהו היה כאילו ראש ממשלה על מלא, ולא כמו עכשיו כאילו מתקרבן ואומר שיש לו עוד איזה חצי של ראש ממשלה שגם הוא כנראה לא מתפקד. אבל לא על זה אני מדבר. מערכת המשפט אין ספק צריכה רפורמה. העניין הוא שכשיש לך ראש ממשלה שבעצמו נמצא בדין ודברים במערכת המשפט, ברמה האישית שלו, הוא לא זה שיכול להוביל את זה. ליברמן יכול להוביל, בגלל מה שאמרת, כי גם ליברמן במשך שנים היה מעורב בתוך מערכת המשפט, בקונסטלציה כזו או אחרת, וגם אנשים שהם מקורבים לו. ליברמן כן יכול להוביל דבר כזה? אני רק אזכיר לך את העובדות. כשהוגש כתב אישום נגד אביגדור ליברמן, הוא התפטר מתפקידו כשר החוץ. הוא עתר. אתה בעד זה? רגע, שנייה, תקשיבי. הוא עתר לבית המשפט העליון. ביקש לזרז את המשפט, יצא זכאי בהיעדר אשמה, פה אחד של השופטים, חזר למערכת הפוליטית. שיתכבד עדיין נתניה. אתה בעד ששר או חבר כנסת שמוגש נכתב אישום יתפטר? לא, קודם כל יש הבדל בין שר לחבר כנסת. שר. בוא נלך על שר. אני חושב שאין שום סיבה בעולם. כן. ואגב, אנחנו רואים את זה הלכה למעשה. כן. אנחנו רואים ראש ממשלה שמשעבד את כל המדינה לאינטרסים האישיים שלו. כל מה שמעניין אותו זה איך הוא דוחה את המשפט. לכן אני חושב ששר, או ראש ממשלה שמוגש נגדו כתב אישום, צריך קודם כל להוכיח את חפותו, אחר כך שיחזור. אוקיי, אז בעצם אתה אומר לי אני רוצה רפורמה במערכת המשפט, אבל יועץ משפטי שמגיש כתב אישום נגד שר, השר צריך להתפטר. אז הבנו לאן הרפורמה הזאת הולכת. אני חושב שכן צריך, אגב, להפריד בין שני תפקידים.
יועץ משפטי לממשלה, וזה שיכול להגיש כתבי אישום, זה דברים שונים לחלוטין. אוקיי. אבל אנחנו כרגע נמצאים במצב שראש הממשלה עצמו בעל עניין אישי בנושא הזה, ולכן הוא לא יכול להתעסק בזה. כן. אוקיי, בסדר, הדברים ברורים. תשמע, מה שקשה להבין בישראל ביתנו זה איך אתם רוצים, איך אתם תגשימו את הממשלה שאתם רוצים. איך היא תיווצר? ודיברת על גוש מרכז שיכלול מפלגות ציוניות. לא אמרתי גוש מרכז. לא גוש מרכז, דיברת על... אמרתי גוש ציוני, גוש ציוני, ליברלי. הנה, אז אמרתי מפלגות ציוניות וליברלי. איך זה מגיע ל-61? ומי הראש של זה? תשמע, בעבודה מאוד מאוד קשה. אנחנו צריכים לעבוד מאוד מאוד קשה כדי שהדבר הזה יקרה. מי הראש של זה? אני חושב, אני אגיד לך מה שאיפתי. שאיפת המפלגה. שאביגדור ליברמן הוא זה שיעמוד בראש. אבל אנחנו לא יכולים כל פעם להתנהל מסקר אחד לסקר אחר. אנחנו צריכים לראות איזה עתיד אנחנו רוצים לראות לילדים שלנו. איך זה קורה? תן לי את המפלגות שביחד מביאות 61 מנדטים. אני אומר לך, בעבודה קשה. זה איך? בעבודה מאוד מאוד קשה. זה אמורפי. ולשכנע את הציבור. קודם כל, עד כמה ששמעתי את אותו ראש ממשלה שאמר שמבחינתו עדיין אין בחירות. כן. נכון. אני, אגב, אני חושב ש... עצם העובדה שראש הממשלה לא מעביר, דוחה את התקציב ולא רוצה להעביר אותו, ואגב, שנייה, וגם אומר, שנייה, וגם כשעומד בפה מלא ואומר שסגר השני זה הצלחה, כן? אז חבר'ה, זה פשוט לעבוד בעיניים. מי לא לעבוד בעיניים? זה כל העולם מתנהל. לא, תקשיב, סגר זה הצלחה. כן, בוודאי. להעניק, אם אתה שואל אותי, לא כל אחד יכול להעניק סגר במדינת ישראל. ברור, סגר זו הודעה בכישלון. וזה שאנחנו בדרך, שנייה. וזה שעכשיו אנחנו בדרך לסגר השלישי, זו הודעה בכישלון נוסף. לא. מי קבע? כל העולם מתנהג ככה. הוא קבע. תקשיבי, אז לכן אני קובע, א', לא כל העולם מתנהג ככה. כל העולם. אבל אני קובע שהממשלה הזאת היא כישלון מוצלח. חבר הכנסת... אמרנו, חברים, אנחנו חייבים, אנחנו פשוט לקראת סיום, ואני רוצה לדבר איתך על הטבות המס של אשקלון. כן. ספר לי על העניין הזה. הסיפור הזה מתחיל ממערכות הבחירות. כן. במשך 3 מערכות בחירות, גם ראש הממשלה, גם שר הפנים אריה דרעי, וגם גבי אשכנזי, הגיעו לאשקלון בפה מלא, און רקורד, מול קאמרה, הבטיחו הטבות מס לאשקלונים, הבטיחו עדיפות א'. שום דבר מזה לא קרה. בקיץ הקודם, עכשיו, לפני 3 חודשים, העליתי את החוק שלי להטבות המס. כמובן, הקואליציה הפילה אותו. הקמתי מטה מאבק באשקלון. התחלנו לפעול. אני מאוד שמח שגם ראש עיר התחיל ככה לפעול בכיוון. היה בכנסת, דיבר עם ראש הממשלה, עם ראש הקואליציה, עם כל העולם ואשתו. הבטיחו לו החלטת ממשלה השבוע. הפלא ופלא, אנחנו פותחים את סדר יום הממשלה, ההחלטה הזאת לא מביאה. זאת אומרת, הם גם עובדים על הליכודניקים. זאת אומרת, ראש הממשלה משקר ועובד על ראש העיר שהוא מהליכוד. אני לא יודעת אם הוא עובד במצב הפריטטי הזה, הם לא מצליחים להעביר כלום. לא, עזבי, נו, החלטת ממשלה הוא יודע להעביר. אגב, יש קונצנזוס לפחות בעל פה, גם כחול לבן מסכימים עם זה, אז את לא יכולה להפיל את זה על הפריטטיות. אבל אני אגיד לך עוד דבר מעניין. ראש הממשלה לא רוצה לקדם. אני אגיד לך עוד דבר מעניין. מדברים, אומרים שאשקלון היא עיר גדולה, ולכן מאוד קשה להטיל על זה. עכשיו, במקביל, קצא חותמת על הסכם שותפות עם איחוד האמירויות על העברת נפט. זה מאות מיליונים של שקלים בשנה. כבוד לראש הממשלה על ההסכם. עכשיו תקשיבי. כבוד לראש הממשלה על ההסכם. פנה אליי חבר המועצה מאשקלון, קוראים לו איתי סער. כן. אמר, תקשיב, יש לי רעיון. הרי קצא במשך המון שנים באשקלון מזהמת את האוויר, לוקחת את החוף, לא נותנת לעיר להתפתח, לא משלמת ארנונה אפילו. כן. בואו ניקח את ההכנסות של קצא, חלק מהם נצבה לטובת העיר אשקלון. אני חושב שזה אחלה יוזמה, אנחנו מנסים לקדם אותה. השבוע יש גם דיון במליאה על הנושא הזה ביום רביעי. מאוד מאוד נשמח שהדבר הזה יתקדם. אלכס קושניר, ישראל ביתנו, תודה רבה. תודה רבה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו. איזה כיף, איזה כיף, עדיין באנרגיות, כן. עבר פה השר אשכנזי עכשיו. נכון. אמרתי לו, בסוף תבוא, תתראה. האמת, כן, שמעתי שגם דיברתם על התיכונים, איפה את למדת. כן, הוא כפר סבאי וגע. הצטרף לכפר סבא. כן. חגור. אני לא יודעת למה שרי כחול לבן... אבל הוא הצדיע לך בסוף מרמתכם. אל תספר לכולם. אני לא יודעת למה, וואלה, לא חשבתי על זה. אני לא יודעת למה שרי כחול לבן, חלקם, בעיקר אשכנזי, גנץ וזה, לא מתראיינים, למשל, בתקשורת ימין. ואני שואלת אותם את זה כל הזמן. ואני חושבת שזה חשוב שהם ידברו. נכון. אתה יודע, מגיע לנו, קודם כל, בפלורליזם, בדמוקרטיה, מגיע לנו לשאול את השאלות, אבל הם צריכים לבוא להתראיין. אין פה, אתה יודע, יש כל הזמן טענות נגד נתניהו וכו'.
שרי כחול לבן, חלקם, בעיקר הצמרת, לא מתראיינים בערוץ 20, אני חושבת כבר, לדעתי, אתה יודע מה, לא רוצה 20 להגיד, אצלי, שנה. כן, טוב, בסדר, זה קצת החלוקה הדוגמטית של, של מערכת. זה לא של, בסדר. של, קודם כל זה נכון שזה לא בסדר, זה קצת החלוקה הדוגמטית שממילא מתרחשת כאן. אני חושב שזה משהו שהודות ליערה זרד ככה ילך ויתפוגג עם הזמן, השיחה הלבבית, כמעט לבבית הזאת פה בינך לאשכנזי מלמדת שעוד 2-3 שיחות כאלה ואשכנזי פה אצלכם לייב עם יערה. אתה רואה תגובות על הרעיון עם נתניהו? כן, האמת שככה בינתיים בטוויטר ככה מגיבים, יש התייחסויות, את יודעת, בסוף גם אייל זיו ועוד אחרים ככה, שכן, ככה פחות תוך כדי. ובכלל צריך להגיד, זאת אומרת, אחת המהפכות שקורות בשיח זה חבר'ה מהטוויטר, זה נתנאל גלסנר, זה יניב תורג'מן, זה אייל זיו, זה עוד מלא שמות כאלה שהם מאוד פעילים ובהחלט ומאתגרים פשוט כל הזמן את הנרטיב ואת השיח הזה. תשמע, עוד משהו שקרה בטוויטר. כן. אתה יודע, אחרי הבדיקת העובדות של חדשות 13, באמת נכון. שהבזויה באמת, הגיע אתמול גיא זוהר. גיא זוהר מערוץ 11, כן. והכניס שם על עניין העובדות. נכון. והוא אמר את הדברים, אגב, הוא אמר את הדברים שנאמרו כאן בשידור פעם אחר פעם. כן. שמי שהפר ראשון את ההסכם הקואליציוני, היה כחול לבן, אז אל תתקנו, כן, תתקנו את נתניהו. כן. אבל התגובות אתמול, בוויכוח עם רביב דרוקר, של גיא זוהר, שאומר, אנחנו, אני אגיד, אני אביא את ה... אתה יודע, הוא אמר, לא מתייחסים לרבע עובדה. אני מביא את הדברים לצופים שלי, וזה רוח הדברים, אני לא רוצה לצטט, ואני אגיד מה נכון או לא נכון. וזה הבושה הגדולה של עיתונאים, בעיקר עיתונאים בשמאל. הבוז לצופים, והאמירות האלה נגד הצופים, שכאילו, מה, הצופים, תביא להם את העובדות. הם לא יוכלו להחליט לבד? בוודאי שהם יוכלו. אבל ככה זה מתנהל, וטוב שזה נחשף. אגב, גיא זוהר עובר מתקפה בטוויטר בימיים האחרונים בגלל הדבר הזה, כי הוא חשף עובדות והוא מביא דברים ממוסמכים. כן. עכשיו, קטע אחרון להיום. נתניהו היום ראש הממשלה הראשון בעולם שטעם בשר מתורבת. זה טכנולוגיה של מה שנקרא, זה בשר שמיוצר מתא אחד של בעל חיים, של פרה במקרה הזה. וזה, אתה יודע, בחזון לעוד שנים, תחליף, זה בעצם תחליף בעלי חיים. ואגב, לא כל כך רחוק, זה מאוד קרוב, כי בישראל כן. זה כבר מיוצר. יאללה, בוא נעבור, אומרים לי שאם לא נעבור עכשיו לא נספיק. וטל גלבוע אחת שמצליחה לחולל שם את כל הדבר הזה, כן, אבל טל בנחת. איזה מהלכים היא עושה, בואו נראה את הקטע. אבל בנחת, שלא יודע. אדוני ראש הממשלה, רגע היסטורי, ראש הממשלה הראשון בעולם, איתם בשר מתורבת. נכון. איפה השף? השף הלך. פינה את מקומו. טוב. ונתן לך את הכבוד. טל, את רוצה אחת לך? אני לא רוצה שישאר רעב, מפרגנת לך. טוב. אני מאוד מתרגש. האמת שזה באמת יום מרגש. לא יאומן. לא יאומן. איך אומרים? טעים עם חמלה. טעים עם חמלה. ונקי. זה משהו מדהים. לא רע בכלל. מה הסוף הזה? טעים. תא בודד אחד שממנו מייצרים סטייק. אנחנו, באמת יש פה אמירה חדשנית, העתיד כבר כאן. אתה בתור בן אדם שידוע בידע הטכנולוגי, ברצון לקדם את כלכלת מדינת ישראל, אנחנו יכולים לראות פה בדיוק את מה שאנחנו מדברים עליו. אין כאן שום הבדל. שום הבדל. יואו, זה פשוט מדהים. מדהים, כן, באמת מדהים. מחר אנחנו מציינים את יום זכויות בעלי חיים בכנסת, ומי כמוך יודע כמה אנחנו עמלים על הנושא הזה ועובדים קשה. ואנחנו נמצאים פה במקום שהטכנולוגיה יכולה פשוט לייתר את מרבית העבודה שלנו. אנרגיה נקייה. חלק עצום של הזיהום בעולם. בדיוק. וכדי להוציא את החתיכת בשר הזאת, זה גדל פרה. אתה צריך לעבור דרך כל כך הרבה שטחי מרעה, עם פסולת ועם זיהום, עם השקעות אנרגיה, וכאן עושים את זה עכשיו. זה אמנם ייקח את הזמן עד שהביס הזה יהיה רנטבילי. עד שהוא לא יעלה כל כך הרבה, אבל זה יגיע. אדוני, צ'רצ'יל אמר ב-1931 שתוך 50 שנה אנחנו נימנע מהאבסורד שבלייצר תרנגולת שלמה כדי לאכול רק את החזה שלה. אבל אנחנו בפיגור של 40 שנה, עכשיו אנחנו סוגרים את זה. לאט לאט. זה היה צריך להיגמר ב-1980, אבל כרגע אנחנו עושים את זה, וזה גם לחסוך המון זיהום, המון סבל, בסופו של דבר להוריד את המחיר, ולייצר תעשייה חדשה לאנושות.
ולתת לאנשים את הברירה. כל כך מעניין, ואני יודע שיש הרבה חברות עכשיו סטארט-אפ בעניין הזה, אני רואה כאן תעשייה אפשרית שישראל כבר מרכז עולבי לזה, אני מתכוון למנות בהשפעה שלכם, שלך טל ושלכם גם, פה בחברת א' ושלך, אני אמנה מתכלל, עכשיו ביקשתי ממזכיר הממשלה למנות מתכלל לכל... טוב, אז מעל הכל, יש פה עניין של טכנולוגיה וביטחון תזונתי. צריך לומר שישראל באמת הולכת להיות, גם נתניהו אמר, ראש הממשלה נתניהו אמר, אני הולך לקדם את זה ולתקצב את זה. הכוונה היא באמת להיות מעצמה גם בתחום הזה. פיתוח ישראלי? להגיד, לא בטוחה, אבל יש חברה ישראלית שמתעסקת עם זה. צריך להגיד, הוא הולך עם הדבר הזה קדימה, כי הוא מבין שיש פה, זה העתיד. כן. טוב, אנחנו לקראת סיום, ארי. היה לך כיף היום? לחלוטין. היה לך מיוחד. מה זה, סידרת פה מסיבה גם, שמשלה ועם כל ה... אם הצופים היו יודעים מה קורה פה בזמן הזה. כן. ארי גלר, תודה ש... אני אגב לא בטוח שהצופים יאהבו את זה שסידרת גם ל-12, כן. 11 פשוט. ארי גלר, תודה רבה שהיית איתי היום. ארי גלר, תודה רבה שהיית איתי היום. תודה לכם שצפיתם. אנחנו כאן, מחר במשכן, בשעה 16:00. אחרינו עודד מנשה, תודה שהייתם איתנו.